נטפליקס הוקמה בשנת 1997 בקליפורניה, ולאחר מכן התרחבה למדינות נוספות. היא התחילה כחברה להשכרת תקליטורי DVD. המודל העסקי הראשון שלה היה לאפשר לאנשים לזכור סרטוני וידאו על ידי בחירתם באינטרנט והזמנה עד הבית. לשם כך הם היו צריכים לפנות לגופי תקשורת ולהביע את רצונם לרכוש את הרישיונות לתוכניות טלוויזיה וסרטים ישנים יותר. כתוצאה מכך לאנשים הייתה הזדמנות להזמין כמה כותרים מנטפליקס שהם לא מצליחים למצוא בחנויות הוידאו המקומיות. שירות זה היה ללא תחרות באותה תקופה ועשה שינוי גדול בתעשייה. אך בקיץ 1999 נטפליקס נשארה עם עסק לא רווחי וקופה ריקה. נטפליקס חשבה על רעיון חדש שיעזור לה לחזור להיות עסק מרוויח, ואחד מהרעיונות היה מנוי חודשי שיעלה $16 עבור 4 סרטים בבית ואפשרות לעבור כל הזמן לסרטים חדשים. בנוסף הם הוציאו מודל חדש שכיום הוא נפוץ מאוד, המאפשר ללקוחות חודש ראשון בחינם. אך לפני שהם יכולים להשתמש בו, הם מחויבים לשים את פרטי האשראי, כך שאם הם לא יבטלו את המנוי אחרי החודש הראשון, הוא ימשיך. רעיון זה הצליח, ולאחר קצת יותר משנה, השירות עמד על מעל 200 אלף מנויים משלמים, ונטפליקס התחילה להתרחב לשאר העולם. בשנת 2007, הם החילו את שירות הסטרימינג המקוון שלהם, כאשר באותה תקופה החלו מכרות הטלוויזיה לצמוח בארצות הברית. היה להם יתרון שהשירות שלהם היה יותר זול מלראות סרט בקולנוע, ובעקבות כך הם השיגו הכנסות גדולות ומיליוני מנויים. וב-2013 התחילו להפיק סדרה משלהם הנקראת בית הקלפים. היא זכתה לפופולריות עצומה, ובזכותה אנשים רבים החלו לשייך את בית הקלפים לנטפליקס. בינואר 2016 נטפליקס הרחיבה את פעילותה ל-190 מדינות, כולל ישראל. את שנת 2020 סיימה עם 204 מיליון מנויים ברחבי העולם ושווי שוק של $243 מיליארד. במהלך הדרך נטפליקס עשתה שיתופי פעולה רבים שעזרו לה להיות הפלטפורמה הגדולה בעולם לשירותי מדיה. היא התחילה בכך שרכשה זכויות יוצרים מששת האולפנים הגדולים בהוליווד. המשיכה עם חברת האנימציה DreamWorks שיצרה סרטים כמו שרק ומדגסקר, ועשתה שיתוף פעולה עם חטיבת הטלוויזיה של אולפני מרוול ואולפני ABC. ההצלחה של נטפליקס מגיעה מכמה סיבות. ראשית, נטפליקס מבינה את העובדה שאנחנו רוצים לראות את התכנים מתי שבא לנו ובכל מקום, ובנוסף היא נותנת לנו לראות את העונה מתחילתה הצופה מבלי לחכות לכל פרק שיוצא. שנית, התכנים של נטפליקס מגוונים עם אפשרות של עד 5 משתמשים במחיר זול יחסית. והדבר השלישי הוא שנטפליקס עשתה מעקב עוד לפני שהתחילה בתור פלטפורמה להזרמת מדיה על איזה סרטים אנחנו אוהבים, מי השחקנים או הבמאים האהובים עלינו ועוד. היא למדה כמה דברים מעניינים, כמו שאנשים מאוד אוהבים סדרות פוליטיות מתוחכמות, ולכן הביא את בית הקלפים ששודרה במקור ב-BBC. וכתוצאה מכך, לא פלא ש-70% מהסדרות בנטפליקס מקבלות עונה שנייה. בנוסף, כדי לגרום לנו לצפות בסדרות, היא יודעת בעזרת האלגוריתם לתת לנו את מה שאנחנו אוהבים, ובכך להשאיר אותנו בפלטפורמה, וגם היא כל פעם משנה את התמונה של הסדרה כך שנוכל להתחבר אליה יותר. אז כמו שאתם מבינים, הדבר העיקרי שעזר לנטפליקס להצליח ולהתבדל על פני חברות אחרות היא הדאטה שלהם, כלומר המידע שהם מקבלים מכל צופה. מדובר כאן בכוח בלתי נתפס של ידע שיכול לעזור לכל חברה בכל תחום שהוא להגיע ליותר לקוחות, לשמור על הלקוחות הקיימים מרוצים, לייצר חוויית משתמש מדהימה, להבין מה הלקוחות שלה רוצים ואפילו מה הם עדיין לא יודעים שהם צריכים כרגע, אך לא אוכלו בלעדיו בעתיד. אז זה הכל הסרטון, נתראה בסרטון הבא. אם נהנתם לא לשכוח לסמן בלייק ולהירשם לערוץ, אז יאללה, ביי.